מה קורה חברים? אמ, תכלס אנחנו עכשיו בפרק 8 של הסדרה. וואלה, נהיה כנים, אני לא כל כך יודע מה השלב הבא בקטע הזה. כאילו, זה תמיד חלק מתהליך שלב של אי ודאות. אז אולי נדבר קצת על אי ודאות בתוך עניין הזה של שינוי הרגלים, כמו שאנחנו מדברים פה, איך פתרתי את בעיית השינה שלי. יש את השלב הראשוני של לאתר את הבעיה. סליחה. כמו נגיד שהתארתי את זה שיש לי בעיה של הפרעות שינה. אחר כך יש כל מיני ניסיונות, כאילו כל מיני דברים לפתור חלקים מהבעיה בדרך. נגיד שסתם כמו בעיית שינה, נתתי פה כל כך הרבה דברים של כל מיני אופנים שיכולים לפגוע בשינה, כמו סטרס, חוסר פתירת בעיות במהלך היום, ואז בסוף היום הם פשוט מגיעים. לא התעסקתי בזה כל כך, לפעמים זה בעיות שהן בכלל הורמונליות, כאילו אתה צריך לשלב חומרים מבחוץ. לא אומר בהכרח תרופות כאילו של מרשם רופא או משהו כזה, כאילו, אלא לפעמים גם לערב משהו מבחוץ, או להחסיר משהו מבחוץ, כמו שאמרתי, להוריד קפה וכל מיני דברים כאלה, או להוריד מסכים בסוף יום, כדי לתת לגוף לייצר את החומרים שהוא צריך לייצר. יש פה כל מיני משחק של איזונים של דברים כדי להגיע למצב הרצוי בסופו של דבר של שינה עם חלומות. אז אני חושב שאולי כן, אולי אנחנו פה עכשיו צריכים שנדבר על השלב הזה של אי ודאות, שיש לנו כל כך הרבה מידע פתאום. יש לנו פתאום מלא מידע, מין כזה קערה של מידע, ומה שקורה זה אין ביניהם יותר מדי קשר, ובצורה... טוב, אני אקח אתכם טיפה לסיפורון מתקופת הכתיבה שלי. היה לי אחד מהאורחים למה אף אחד לא אומר לי שיש לי פה לכלוכון? אחד מהאורחים שלמדתי איתם, שהיה מרצה, הוא היה פרופסור לפנטזיה ולספרות אנגלית, אמר שיש דבר כזה שנקרא קומפוסט של הדברים. מלא רעיונות, מלא דברים שלמדת, שהם כאילו יושבים בנקודה מסוימת, אבל אין ביניהם התקשרות, עד לנקודה קריטית מסוימת, שפשוט כאילו כל הזבל הזה שצברת, כל הרעיונות שצברת, פתאום נהפכים משהו אחד גולמי, כי כאילו אם אתם זוכרים קומפוסט, מה נקרא בשפה העממית, אפשר להגיד, זבל אורגני, כאילו שמה שקורה בתהליך, כאילו מתי שהוא מוטמן באדמה, הוא מוטמן ומתחיל לפעול עליו חום ולחץ שוב, טוב, בוא נתחיל שנייה במה זה קומפוסט. כשלוקחים זבל אורגני בוא נסכים, זבל אורגני זה זבל שבא מהחי ומהצומח. זה יכול להיות בין גופה של חיה לקליפת בננה, לבין עלים נושרים, עלים מעץ, לאוכל שלא סיימת לאכול עד הסוף, כאילו שאריות של אוכל. שמים את זה במקום אחד, כאילו היום זה נראה כמו פח מסוים, אבל פעם מה שהיה קורה זה פשוט
חיות ובני אדם היו פשוט משליכים את זה לטבע, ואז האדמה הייתה סופחת את זה, וזהו, בגדול. גם צואה. כזה נעים להגיד, אבל גם צואה זה פסולת ביולוגית שאפשר להכניס לקומפוסט. עכשיו, מה שקורה, כמה שזה נשמע רע, זה סוג של מה שקורה לנו בבטן, בתהליך העיכול, אנחנו עושים קומפוסט של דברים. אבל שנייה נלך על זה צעד אחד אחורה. אז לקחנו את כל הזבל האורגני, ושמנו אותו בחלל מאוד מאוד סגור, כאילו מאוד מאוד מסוים. מה שקורה, הוא לאט לאט נרכב, החיידקים, הגזים שמשתחררים מכל הזבל וכל הדברים, בסוף, כל החום שנוצר שם, בין אם זה מהחיות שכאילו גם פולטות בעצמם גזים שם, חיות, חרקים, לרוב. קיצור, קורה שם תהליך שהוא מגיע למעין סוג של מסה קריטית שבשלב מסוים פשוט להיות זבל שנרכב הוא נהפך להיות לחומר חדש, כאילו למשהו חדש, לתערובת מסוימת כזאת שכבר לא ניתן להבדיל יותר מדי בין הדברים, כאילו בין הדברים, נגיד שבין הקליפת בננה שזרקתי לסנדוויץ' שזרקתי שמה, הם נהפכים להיות לחומר מאוחד, אפשר להגיד. אז קומפוסט של רעיונות זה אותו דבר. כמו שהבאתי פה הרבה מאוד רעיונות, תפסתי מכל מיני כיוונים, איך זה לא יעבוד, כאילו על הסט וסטינג ומיקוד שליטה פנימי, לקחת בעיות, כאילו לפרק קונפליקטים של בעיות שיש לנו ביום יום ולהניח אותם בצד לקראת השינה, לעשות את המדיטציה הזאת של לעשות סריקה של כל היום, ואז להבין משם כאילו איפה הנקודות הכואבות שיש לי ביום, ומצד אחד לשחרר אותם, מצד שני לשמר אותם למחרת ולנסות לפתור אותם. אז זה בדיוק מה שאנחנו מייצרים שם, שזה את העניין הזה של הקומפוסט. לקחתי הרבה מאוד דברים מכל מיני מקומות, ועכשיו אנחנו בשלב שהוא מין כזה של בלבול, אפשר להגיד, שהוא שלב טרום פתרון. אני בדרך כלל מרגיש את הדבר הזה כחשמל פה באזור הראש, כאילו בחלק האחורי או באזור המצח או בצידי הראש, שככה אני מרגיש שהמוח שלי מתחיל לעשות הקשרים, לוקח דברים שלמדתי ומתחיל לקשר ביניהם. שוב, מדברים שלמדתי, בדרך כלל כאב פה ברקות, כאילו את החשמול הזה שיש פה ברקות, זה אומר שיש עיבוד של רגשות מחדש. פה, אם אני זוכר טוב, זה הפרי-קורטקסט, הפרונט-קורטקסט, שזה יותר חשיבה רציונלית ומדעית, אפשר להגיד. כלומר, זה חשיבה נטולת רגשות. ואם אתם זוכרים שדיברנו דאז על שכבות, כאילו שלמדתי איזה משהו בגיל מסוים, ואז למדתי משהו אחר, כאילו את השכבות של המוח, כאילו למדת, נגיד ששוב, כמו שדיברנו על איך קוראים לזה, על דוגמת הבית של החטיף מול, כאילו בין לקנות את החטיף לבין לקנות
לשמר את הכסף, ואז הגענו למצב שיש כאילו, ששניהם יושבים על הרצון להיות, כאילו אחד זה כאילו מין כזה יצר הישרדות, אחד שזה להיות כמו כולם ואז לשרוד, השני זה להיות מצליחן ואז אתה כאילו שורד. אז שניהם מנסים ליצור את אותו פתרון של הצלחה של להיות חלק מהחברה, או יותר נכון לשרוד את החיים האנושיים, רק שאחד בוחר באסטרטגיה של להיות חלק, של להיות דומה לאנשים, והשני בוחר להיות באסטרטגיה של להיות בעשירון העליון, אפשר להגיד. ואז יש ביניהם קונפליקט, כי כל אחד בוחר בצורה שונה. אחד בוחר כביכול באסטרטגיה של להיות סוציאלי, להיות חברתי, להיות חלק מהקבוצה, והשני בוחר באסטרטגיה של להיות מעל הקבוצה. ואז יש ביניהם קונפליקט כל פעם שכאילו שהם פוגשים דברים שכאילו שמתיישב להם על אותו רעיון של הישרדות. אז מה שקורה, הם פתאום מתחילים לריב, כי שניהם קופצים ושניהם באזורים שונים. ואז, כמו שדיברנו עכשיו על הקומפוסט של הדברים, מה שקורה בקומפוסט של הדברים, שהמידע שלו, של החלק שרוצה להרוויח כסף, והמידע שלו של לשרוד דרך חברתי, פתאום מתיישבים ביחד ולאט לאט מוצאים את הרעיון של איך לעבוד אחד עם השני, של אולי דרך של לעשות כסף, וכאילו לא בהכרח להיות מעל החברה, אלא להיות חלק מהחברה. אבל את הפתרון הסופי, את האמירה הסופית של איך נעשה את זה, זה קודם כל אחד צריך לבחון עם עצמו, כאילו קודם כל מה החלקים, מה הדברים שלא אומרים, אבל את זה יהיה בפעם הבאה. אולי נשאר לנו עוד 2, אולי יותר. כרגע הרעיון זה שישאר לנו עוד 2 פרקים ונעבור למשהו אחר, אבל את זה נגלה רק בפעם הבאה. סיפור עוסק בשינוי, מה עשית היום כדי להפוך לסיפור?